לשאלה הבאה אני רוצה להזמין איש העשייה שלו כיכבה השנה בכותרות. קבלו את ליאור אדלר. טוב לראות אותך. מיד אחרי הפרסומות נגלה מה הסיפור של ליאור אדלר, ויש לו סיפור. ואיך הוא הביא אותו לכותרות השנה, וגם גיא פינס, בני אלבז, טל ברודי, כלת פרס ישראל, ליה קנינג. זה מבאס אותי, אני בתיכאון מזה. כן, כן, אז מה היה לנו? מיד חוזר. שלום ליאור, מה שלומך? בסדר גמור. טוב לראות אותך שוב. תודה. ראיתי אותך גם לפני הפרסומות. נכון. איזה יופי. אוקיי, האיש הזה הצליח להגיע השנה לכותרות בזכות משהו שעוד לא נעשה קודם, כמו ללקק את המרפק, נניח. אבל לא. לא כזה בכלל, אבל זה משהו שלא נעשה קודם. לכם יש דקה אחת לשאול אותו שאלות, כן או לא. קבוצה שחושבת שהיא יודעת את התשובה, תלחץ על הבאזר, בואו נתחיל. ליטל, שאלה ראשונה. אתה ספורטאי, משהו בתחום הספורט? לא. לא, אה? לא. אתה יזמת משהו? כן? כן, יזמתי כן. אתה איש צבא? חלק ממערכת הביטחון, משטרה, צבא, דברים כאלה? כן. כן. קצין בצה"ל? אני קצין בצה"ל. הוא קצין. זכית בלוטו? לא. לא, אני מזכיר לכם, השאלה היא מה הוא עשה, משהו שלא נעשה עדיין. אנשים זכו משהו בלוטו. לא נעשה עדיין. זה משהו שקיים כבר? ילדת? ילדת? לא, הוא לא ילד. זה משהו שכולם מכירים? כולם יודעים מה זה היום? הוא היה רוצה כאילו אולי. מכירים אותך? לא, כולם יודעים מה מכירים, זה לא. הדבר הזה שיזמת, שהיום זה כזה... כולם? לא, בטח רגע, שזה מה שלושה שלו. שעשית את אני זה? לדעתך מכירה את זה? כן. כן. המצאת פטנט להחייאת המתים? לא, זה בעבודה. זה בעבודה. אתה מתפרנס ממה שעשית? לא, לצערי לא. הוא לא מתפרנס מה שהוא עשה. זהו חברים, נגמר לנו הזמן ולא הצלחתם. לא הצלחתם, נגמר הזמן. יש חלק גם של זמן בתוכנית הזאת, לירון, ולא רק פאן. אז מה הוא עושה? אוקיי, מילא תמיד לאכזב אותי, חבר'ה. אבל למה ליד האורח? אתם לא יודעים כלום. בכל מקרה, ליאור אדלר הגיע השנה לכותרות בעזרת השם המיוחד שהוא נתן לבת שנולדה השנה. נולדה לו בת. לייק. כן. יש לך עוד בת שקוראים לה דבש? יש לך בת שקוראים לה דבש, לא? דבש ופאי. ופאי. אתם דיברתם על זה? למי יש לך בנות? דיברנו איתו. מה דבש ופאי? מה זה באמת? הבכורה שלי זו דבש. דבש, אחריה זה פאי. פאי. אחר כך לייק, כי לא רצינו... איך? דבש, פאי ולייק? כן, זהירות. איזה מגניב. כן, תגיד ליאור, למה נתתם לה את השם הזה? מה חשבתם? מה... הם היו מאושרים. שלא בנאלי. אוקיי. שיהיה זיהוי, שלא יגיד, בלבלו אורי, כל מיני אורי, נכון, כאלה. נכון. שיצעקו מהירח את השם, רק אחת תרים את היד. לייק. רגע, ופתחתם לה דף בפייסבוק? יש לה דף בפייסבוק. ועושים לה לייק? עושים לייק עושים ללייק? לה לייק מכל העולם. איזה מתוקה. איזה חמודה. אז הסיפור של האיש הזה זה שהוא קרא לבת שלו לייק to baby לייק. אוקיי, לנו פה יש מתנה בשביל לייק. אוקיי, עוד מעט לייק תגדל ותהיה לה בת מצווה. ותרצו להקדיש לשיר עם השם שלה. אם הייתם קוראים לה בשם נפוץ, כמו מאיה, או רוני, או אל יחזקאל, היו קוראים לה, אז זאת לא הייתה בעיה, כי אז יש עליה שיר כבר. אבל, אתה יודע, אי אפשר למצוא שיר עם השם לייק, אז בדיוק בשביל זה הזמנו הנה את הזוכה הגדול של היכל התהילה, בני אלבז, שיקדיש לה את השיר לייק אותך אני אוהב. קבלו אותו בחיאות כפיים. בני, בבקשה, בני, בוא נשמע את השיר. לייק, את תגדלי ותדעי שלכתוב סטטוס זה לא קל. לייק,
ותוסיף אותי לפרנד שלך. לייק, את שולטת אחת. לייק, את מהממת. לייק, את מתויקת אצלי, אצלי בלב. לייק, אותך אני אוהב. לייק, אותך אני אוהב. אני יודע שאותי את תודה רבה לבני אלבז. תודה רבה. וואלה, קבל לייק על השיר, קבל לייק. מה שלומך, בני? איך אתה עכשיו מרגיש? בסדר, אני מוציא עכשיו אלבום חדש. יפה, יפה, יפה. איך קוראים לו? קראו לו אני חייל של אימא. חייל של אימא. והחיים עם גלידה. והחיים עם גלידה. נכון. ואני הולך להופיע באנגר 3. יפה, יפה. בעזרת השם. אוקיי, תודה רבה לבני אלבז, תודה רבה לך ליאור אדלר. תודה שלייק. תודה רבה. בשביל כל...